ערב טוב, גלית גולדנברג. ערב טוב. גלית גולדנברג אורן היא המנכ"לית של מוח, משחקים וחשיבה מחוץ לקופסה, עם ניסיון של 18 שנים בחקר נושא היצירתיות, ובעלת תואר שני בפיתוח תוכניות לימודים ומערכות חינוך באוניברסיטת חיפה. היא מורה מוסמכת, היא ממציאה משחקים, מעבירה הרצאות וסדנאות בחברות, ארגונים, מוסדות, ובקיצור, עושה כסף מלשחק. אפשר עוד לשחק היום במשחקי קופסה, גלית? מה זה? משחקים היום עוד משחקי קופסה או שהכל במחשב? האמת שכן, ויש לזה המון המון יתרונות שאין במשחקים במחשב. זאת אומרת, באמת גם העבודה עם הידיים קודם כל, מבחינת מה שזה עושה לנו למוח, אבל לגמרי משחקים על משחקי קופסה, והאמת שהיום חוזרים לזה, יש איזשהו טרנד של חזרה למשחקי קופסה. בעיקר בתקופת הקורונה, זה מאוד... תכף נדבר על ההבדלים אולי באמת בין מה קורה במחשב ומה קורה בפיזי, אבל אני חושבת שיש היום חזרה למשחקי קופסה, לגמרי. כן, אני גם שמעתי על זה בתקופת הקורונה, שאנשים חזרו לקופסאות עם ילדים, וזה בעצם השאלה. טכנולוגיה הרי השתלטה לנו על החיים, והילדים כל הזמן צמודים למסכים, מה אפשר לעשות כדי להוציא אותם משם? אז ככה, האמת היא שזה קצת לא נעים, אבל עוד בטרם עידן הקורונה, הילדים, מחקרים מראים שילדים נמצאים שעות על גבי שעות, על גבי שעות מול מסכים, כי זה גם טלפונים, וגם משחקי מחשב, וגם אקסבוקס, וגם טלוויזיה, ובעצם היום כמעט כל החיים שלהם נמצאים סביב הטכנולוגיה, ולכל זה, איך שהתחיל עידן הקורונה, ובאמת הם התרחקו מבתי הספר, אז נוספו להם עוד שעות של לימודים בזום, ואז באמת נוצר מצב שהם ממש כמעט כל היום נמצאים מול מסכים, וזה לא פשוט, זה לא פשוט. עכשיו, השאלה היא מה אנחנו עושים עם הסיפור הזה כהורים, והאמת היא שאחד, כמו שאמרת, אחד הדברים זה באמת לקחת את זה למקום של לייצר את הזמן משחקי קופסה, זאת אומרת, את הזמן מחוץ למחשב, אנחנו תכף נדבר על זה יותר, על איך אנחנו עושים את זה קונקרטית, זאת אומרת, מה אנחנו יכולים לעשות קונקרטית, כדי שהילדים לא יהיו במסכים, אבל אני חושבת שכן, שהטכנולוגיה השתלטה לנו על הבית, והילדים נמצאים צמודים למסכים כל היום, ואנחנו צריכים למצוא פתרונות למה לעשות עם הסיפור הזה. זה לא... ולריב איתם, זאת אומרת, אם נריב איתם, יש סיכוי שנשחרר אותם? אז ככה, תראה, אני אגיד את זה ככה. האמת היא שהורים לא מודעים לעובדה שהם כהורים, הם המשאב הכי מדהים והכי נדיר במרכאות. והסיפור הוא כזה, אם אנחנו נציע או נגיד לילדים, תשמעו, תאספו את המסכים ונריב איתם על לעזור את המסכים, זה לא כל כך עובד. אני גם חושבת שזה לא תקופה לריב איתם על זה. זאת אומרת, יש המון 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 קשיים שהם קשורים לתקופה עצמה ולקורונה ולדברים שזה מביא ולתסכולים של ילדים סביב התקופה הזאת, ולכן בעיניי לא כדאי לריב איתם על זה. מצד שני, הדרך היותר חכמה היא פשוט להציע להם להיות איתנו, לשחק איתנו, לעשות איתנו כל מיני דברים אחרים, דברים, זה יכול להיות דברים במטבח, זה יכול להיות באמת לבשל כל מיני דברים, והמון אנשים ניצלו את תקופת הקורונה כדי להתחיל באמת לבשל יותר, אבל אפשר לעשות איתם דברים שהם דברים שאפשר לעשות עם ילדים, ולקחת אותם מהמחשב, לא על ידי זה שאומרים להם אל תהיו מול מסכים, אלא להציע להם זמן איכות איתנו, ועבור זמן איכות איתנו, הם מסכימים לעזוב את המחשב. זו אחת הנקודות, אני חושבת, שברגע שנפנים אותם, נוכל להזיז אותם הרבה הרבה יותר בקלות, כי נדמה לנו שאין תחליף למסכים, יש תחליף, התחליף הוא אנחנו, וצריך להפנים את זה, זה משחק משותף איתנו. מה אפשר לעשות למשל? אז בעצם, מה זה זמן איכות? אז בעצם הכל היום מאוד מאוד נזיל, זאת אומרת, מאוד מאוד קשה לייצר איזושהי שגרה, כמו שהייתה פעם, של ילדים שקמים בבוקר והולכים לבית ספר, וחוזרים מבית ספר וארוחת צהריים וכו', זאת אומרת, השגרה הזאת קצת השתנתה, גם כי הזומים הם לא תמיד באותם השעות, זאת אומרת, יש שבועות שהילדים בזום בבוקר ושבועות שהם בצהריים, ויש בתי ספר שבזום כל היום ובתי ספר שבכלל לא בזום, וכן בית ספר ולא בית ספר, זאת אומרת, הכל מאוד מאוד נזיל.
אז מה שאני מציעה זה לייצר שגרה שהיא שגרה נזילה בהתאם למה שקורה עם שעות הלימודים שלהם, ולייצר זמן שהוא זמן ללא מסכים. ושוב, איך אנחנו עושים את הזמן ללא מסכים? לבחור פעילות שהיא מספיק אטרקטיבית, זאת אומרת להיות גמישים מצד אחד אנחנו, אבל לייצר פעילות שהיא מספיק אטרקטיבית, אנחנו צריכים, ותכף אני אתן לכם דוגמאות ספציפיות מה אנחנו עושים, כי בהרבה בתים יש ילדים בכל מיני גילאים, או שיש כמה ילדים, אז מה אנחנו עושים במקרים האלה? באמת, הרעיון הוא להצליח לבחור פעילויות שיתאימו למרקם החיים בבית הספציפי שלנו, וככה לייצר את הזמן האיכות הזאת, את הזמן האיכות הזה, ובאמת לראות מה קורה בבית, זאת אומרת, האם יש הרבה ילדים, האם יש ילדים קטנים, האם יש ילדים גדולים, האם אנחנו רוצים שהזמן האיכות הזה יהיה של ילדים קטנים וגדולים יחד, או לבחור, היום אני עושה זמן האיכות עם ילד כזה, ומחר אני עושה זמן האיכות עם ילד כזה, בהתאם לגילאים שלהם, לבית, אבל לזכור תמיד, כמו שאמרתי קודם, שהאטרקציה היא אנחנו, והניסיונות לייצר זמן האיכות שהוא בלעדינו, פחות עובדים, כי אז המסכים מאוד אטרקטיביים. הדבר היחיד שהוא יותר אטרקטיבי מהמסכים זה אנחנו. וזה משהו שחשוב לזכור אותו, ובהתאם לזה אנחנו יכולים כבר לעשות את ההתאמות. ואם ננסה באמת ככה להיכנס לדברים יותר ספציפיים אולי, על איך אנחנו מייצרים זמן איכות, אז צריך לראות למי אנחנו רוצים להתאים את הזמן הזה. בוא ניקח רגע דוגמה, יש לנו, אמרת בילדים בגילאים שונים, בוא ניקח 7, 10 ו-15, מה אפשר לעשות איתם? בואו תכלס. אוקיי, אז בוא ניקח באמת, כמו שאתה אומר, ילדים בגילאים שונים, ועכשיו חשוב לבדוק מה הם אוהבים לעשות. זאת אומרת, נניח, בוא ניקח פעילויות קונקרטיות לדוגמה. נניח שהילדים אוהבים לצייר, אז אפשר לקחת כדוגמה ולעשות ציור משפחתי, זאת אומרת, לקחת דף מאוד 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 גדול, ולקחת ולהכניס לתוכו שכל אחד או מוסיף משהו אחד לציור, או שאחד מתחיל קו מסוים ואחרים מוסיפים קווים לתוך אותו ציור, זאת אומרת, ופה אנחנו נכנסים למשל לנושא של יצירתיות, כי לקחת ולהמשיך משהו שהוא התחלה של ציור שמישהו אחר התחיל אותו, זה מאוד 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 קשה, ולא רק מאוד קשה, מחייב מאוד את היצירתיות, זאת אומרת, אתה לא יכול, אתה לא יודע מה היה לו בראש, וכל הרעיון לא לשאול אותו מה התכוונת, אלא באמת ללכת למקום הזה שאומר, אוקיי, יש לי איזשהו קו, ואני אמשיך אותו משם, אז זה דוגמה אחת באמת, שהיא גם פעילות מאוד פתוחה, כי ילדים בכל גיל יכולים לעשות אותה, ואין איזשהו נכון לא נכון, זאת אומרת, אין פה את המקום הזה של הצליח לי, לא הצליח לי, אגב, בציורים יש המון קושי של ילדים, אם אני יודע לצייר או לא יודע לצייר. אז באמת לקחת את זה למקום, השבוע העליתי דוגמה, אפרופו ציורים, באמת לתפוצה שלי, שלחתי דוגמה של פעילות שמה שאפשר לעשות, ולבקש למשל לצייר חיות לא אמיתיות, חיה דמיונית שמורכבת משלוש, ארבע חיות. ואז בכלל אנחנו לא נכנסים למקום הזה של מצליח לי, לא מצליח לי, אני יודע לצייר, אני לא יודע לצייר, אני מצייר נכון, אני לא מצייר נכון. כי זה דמיוני והכל בסדר, זה יכולים להיות שמונה רגליים, הכל מעולה. ובאמת המקום הזה של לפתוח ציור זה הזדמנות מעולה, כי אנחנו יכולים לגוון. עוד דוגמה זה לקחת למשל אם ילדים אוהבים לשיר, והיום עם כל ענייני הטיק טוק למשל, אז כדי להרחיק אותם מהטיק טוק, בוא נלך ונעשה את זה ביחד כמשפחה, או אולי אחרי זה לעשות את זה יחד בטיק טוק. אבל אפשר לבחור או שיר עכשווי שהם מאוד מאוד אוהבים, ואז לשנות לו את המילים לשם מילים משפחתיות, או חוויה משפחתית משהו שעברנו כמשפחה, או להפך, מילים קיימות ולשנות להם את המנגינה, זאת אומרת, לשחק עם הדברים האלה. אפשרות נוספת, למשל, בהקשרים של שירים, זה לקחת ולייצר חרוזים עבור כל שם בתוך המשפחה, למצוא 4-5 חרוזים לשם הזה, ולייצר מין חמשיר שמתאים לכל אחד מבני המשפחה. זאת אומרת, לקחת את זה למקומות האלה. זה ממש אז אלה דוגמאות באמת לדברים שאפשר לעשות עם... מה זה? זה כבר אומר בעצם פעילות מאוד ארוכה. זה באמת פעילויות שהן יותר ארוכות, והן באמת... כן, כן, זה גם המון זמן, ועוד דוגמה סופר יצירתית שאני מאוד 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 אוהבת, זה כל מיני סוגים של לגו. עכשיו, זה מצחיק, כי אנשים נדמה להם שלגו זה אומר באמת לקחת ואו לבנות את מה שמצויר, או לקנות לגו עם ערכות. שוב, זה יכול להיות לגו, זה יכול להיות כל אבני בנייה אחרות, לא משנה בכלל.
למשל בלגו, אני יכולה להגיד שבאחד הקורסים שלי באמת של איך לגדל ילדים מאושרים, מרוכזים, יצירתיים וכו', יש שורה סוגי פעילויות רק עם בניות של לגו למשל. איך אנחנו יכולים לעבוד עם אבני בנייה בכל מיני צורות. אז באמת לקחת, אני אישית עם הבן שלי, כשהוא היה קצת יותר קטן, היינו בוחרים לעבוד וזה היה יכול לקחת שעות. היינו בוחרים לבנות כל מיני מכוניות, שוב, בלי שום קשר לערכות בנייה מובנות, אלא לקחת ולבנות מלא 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 מכוניות, ואז לעשות תחרות איזה מכונית יותר טובה למשל. אז באמת זה משהו שהיא פעילות מאוד מאוד ארוכה, שוב, מאפשרת עבודה עם גילאים, באמת טווח גילאים מאוד מאוד רחב. אז איזה מיומנויות אנחנו בעצם רוצים לפתח היום אצל ילדים? אז תראה, האמת היא שאנחנו נמצאים בתקופה שיש בה אינסוף שינויים, ואם פעם השינויים היו לוקחים המון המון זמן, ועד לפני הקורונה זה ירד לשנים, היום, לא נעים לומר, אבל השינויים הם מיום ליום, זאת אומרת, אנחנו חיים בתקופה שבאמת אנחנו קמים בבוקר ולא בטוחים איך עומד להיראות היום, מה כן פותחים, מה לא פותחים, יש בית ספר, אין בית ספר, זאת אומרת, מאוד מורכב, ובעיניי המיומנות הכי, הכי, הכי קריטית, זה העניין הזה של גמישות מחשבתית. זאת אומרת, היכולת הזאת להסתגל לשינויים, להיות, באמת לא להיכנס ללחץ מהעניין הזה שהכל משתנה. וזה לא פשוט לנו, כי אנחנו יצורים שבמהות שלנו, אנחנו צריכים איזשהו שקט תעשייתי במקום הזה של שגרה ושל לדעת מה קורה, ובעיניי באמת הקורונה רק חיזקה את ההבנה הזאת והאיצה עוד יותר את השינויים, ואנחנו מבינים שזה מכריח את כולנו לשנות המון המון דברים של הרגלים בסיסיים, של מקצוע, של עבודה. הורים הרבה פעמים פתאום הם בבית, פתאום הם שינו מקצוע, זאת אומרת, גם עבור הילדים וגם עבור ההורים, זו תקופה שהיא מאוד מסובכת, ובאמת בעיניי המיומנות הכי קריטית והכי משמעותית היום, שהכי עוזרת, והכי קשה כשאין אותה, זה העניין הזה של גמישות מחשבתית. זה בעיניי הסיפור הכי מסובך, וכמובן יצירתיות, זיכרון וריכוז, זה מה שנלווה לגמישות המחשבתית הזאת. זאת אומרת, שמה אנחנו נמדדים היום, בכמה אנחנו יכולים להיות יצירתיים, בכמה אנחנו יכולים להישאר מרוכזים למרות הקשיים האלה. רוב הלימודים היום בעצם נעשים בזום. יש ילדים שזה לא בדיוק מתאים להם, יש להם הפרעות קשב וריכוז. איך אפשר לעזור להם? אז האמת היא שעם כל הכבוד למערכת החינוך, איכשהו, קודם כל היא לא מפתחת את הילדים, את הכישורים המאוד מאוד בסיסיים האלה, באמת של ריכוז, של חשיבה ושל יצירתיות. ודווקא היום, כשאנחנו בעידן של הקורונה, ולכאורה הייתי מצפה שמערכת החינוך תגיד, אוקיי, התקופה השתנתה, אין לנו ברירה, אז בוא נעשה את הקפיצה הזאת, ואיכשהו אנחנו רואים שמערכת החינוך מנסה לקחת את הכיתה ולהעביר אותה לזום, ולבצע את אותה צורת למידה שלימדו פרונטלית, להעביר אותה לזום, וכמו שאתה אומר, ילדים היום, בעיקר, לא נעים לומר, אבל גם ילדים מובחנים וגם ילדים לא מובחנים, יש היום המון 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 ילדים עם הפרעות קשב וריכוז, והזום הזה הוא לא פשוט להם. זאת אומרת, עד שהמערכת לא תבין שהיא צריכה להעביר פאזה ולעבור מלמידה של תוכן, שהיא רק תוכן, ללמידה שהיא אחרת, וצריך להבין, אנחנו כבר לא מקור הידע, זאת אומרת, גוגל נמצא אצל כל ילד היום בטלפון, בארבע שניות, כל מה שהוא רוצה לדעת הוא יודע, עוד לפני שהמורה מספיק לבצע את המיומנות של לחפש בטלפון, הילדים יודעים לעשות את זה, אז צריך להבין שאנחנו לא מקור הידע, ומה שצריך לעשות זה באמת לפתח אצל ילדים את המיומנויות, הקריטיות של עיבוד מידע, זאת אומרת, באמת לפתח את היכולת ואת הכישורים של יצירתיות, לפתח את הריכוז, והאמת היא שיש המון דברים שאנחנו יכולים לעשות כדי לפתח את הריכוז. אני בזמן הקרוב יעביר הרצאה ספציפית, שבה אני נותנת כלים ופעילויות שאפשר לעשות כדי לשפר את הריכוז. הם כמובן תמיד מוזמנים להיכנס לתפוצה שלי ולקבל מידע מתי אני עושה את זה, אבל באמת
בואי תתני למאזינים טיפ אחד, איך לשפר את הריכוז. אז זהו, אז אני עוד שנייה אתן לכם אפילו יותר מטיפ אחד, אבל אני כן רוצה להגיד שמה שחשוב זה לעבור מידע לכישורים. זאת אומרת, לא לנצל את המצב הזה ולהמשיך את מה שהיה קודם, אלא לעבור מהמקום הזה של לתת לילדים מידע, למצב הזה שאנחנו מאפשרים להם לפתח את הכישורים, כי באמת, כמו שאמרנו, בעיות הריכוז רק הולכות וגדלות. אז אם אנחנו רוצים לדבר על טיפים, והבנו שמהמערכת לא תבוא הישועה, אז אני חושבת שאנחנו צריכים לקחת את זה אלינו כהורים. זאת אומרת, אנחנו צריכים לראות איך אנחנו, ההורים, מה אנחנו יכולים לעשות, ואני לא נכנסת בכלל לכל המקום הזה של כן כדורים, לא כדורים, כן טיפולים תרופתיים, לא נכנסת בכלל לשם, אני אומרת, יש המון המון דברים שאנחנו יכולים לעשות כדי לפתח את הריכוז, אז אם קודם דיברנו באמת למשל על ציור משותף, אז אפשר לקחת את המקום הזה כדי, ואני תמיד אוהבת לנסות לעשות דברים שהם גם משעשעים ונחמדים, שיהיה לנו באמת שלא ישעמם אותנו. מה זה? שיהיה מעניין. בדיוק, בדיוק. אז אפשר לקחת את זה, למשל, למקום הזה של לצייר פרצוף בעיניים עצומות. כל המשפחה לקחת דף מאוד גדול, ולהחליט שמציירים ציור בעיניים עצומות, מישהו מניח לך את היד על הדף, כדי שתדע איפה המרחב של הדף, ועכשיו כל אחד בתורו, אחד מצייר את העיניים, ואחד מצייר את האף, ואחד מצייר את האוזניים, ומותר אפילו להסתכל בין לבין, ועדיין, כשתורך לצייר, אתה מצייר בעיניים עצומות, והמקום הזה בהכרח מצייר פרצופים מאוד משעשעים, אפשר שכל אחד יצייר את הפרצוף שלו על דף נפרד, אפשר שכולם יציירו יחד על אותו דף, זה מאוד משעשע, וזה כמובן באמת מייצר חוויות נעימות. עכשיו באופן כללי, אם אנחנו רוצים לקחת את זה באופן כללי, אז אני יכולה להגיד ששימוש בחושים הוא דרך מעולה לשפר את הריכוז, דרך מעולה, זאת אומרת, לנסות לנטרל כל פעם את אחד החושים, היא דרך מצוינת לפתח באמת את הריכוז שלנו, כי הרעיון הוא באמת לייצר איזשהו מצב שאנחנו מתחילים מלייצר ריכוז לזמן מאוד קצר, ולאט לאט להגדיל את טווח הזמן שבו אנחנו מסוגלים להיות מרוכזים, אז כמו שאמרנו, דרך אחת זה לעצום עיניים, דרך נוספת להשתמש בחוש המישוש, את המטורף, ילדים קטנים, ההורים המשקיענים ישר קונים להם, יש חוברות כאלה, לא חוברות, מין כזה, חוברת של מרקמים, שתינוקות קטנים, ואיכשהו עד הגן, באמת חוש המישוש עובד ועובד ועובד, איכשהו ילדים בשנייה, שהם מגיעים לכיתה א', נגמר הסיפור, מפסיקים לחלוטין להשתמש בחוש המישוש, פשוט לא משתמשים בו יותר, ובאמת אפשר לנצל את העובדה הזאת, ולקחת באופן יזום, ולעשות דברים שמשתמשים בחוש המישוש. אפילו סקית עם כל מיני דגנים, חומוס ושועית וזה, ולתת ולנסות להכניס ולזהות מה זה. לקחת את המפתחות של הבית ולזהות מה המפתח של הבית, מה המפתח של אוטו, מה המפתח של המחסן. זאת אומרת, דברים הכי פשוטים שיש לנו. לנסות לחבר כל מיני, למשל, אם יש צעצועים לילדים יותר קטנים, הם יודעים איך הצעצועים שלהם נראים, עכשיו לקחת, לשים על הרצפה כל מיני צעצועים, לעצום עיניים ולתת לילדים רק על ידי חוש המישוש לזהות איזה צעצוע זה. זאת אומרת, באמת להשתמש בחוש המישוש. עוד דוגמה שאפשר לעשות זה, למשל, זה דוגמה מעולה לעניין ריכוז, זה לבחור איזשהו צבע, ולנסות לראות כמה שיותר דברים אנחנו יכולים למצוא בצבע הזה. בתוך הבית, להסתכל ימינה שמאלה, לנסות לחפש כמה שיותר דברים, ושם באמת להיכנס למקום הזה של לא מספיק שמצאנו 10 דברים, נניח לתת לילדים למצוא, סיימו, 10 דברים מלך להם בקלות, יופי. בואו ננסה להגיע ל-15, ל-20. זאת אומרת, המקום הזה. אז זה דברים שמאוד מפתחים את ה... כן, כן. אז הרבה משחקים אנחנו אומרים שהם משחקים שהם עוזרים ללמוד משהו. אני גם מלמד משחקים לילדים. אבל הם יכולים גם לעזור להתמודד עם הקשיים שהתקופה הזאת מאתגרת אותם, את הילדים? אז האמת היא שכן, והאמת היא שאפשר להשתמש במשחקים בעצם בשלושה חלקים, זאת אומרת, אפשר לקחת את המשחקים ולהגיד, אוקיי, אני רוצה לעזור לילדים שלי, זו תקופה עם המון המון קשיים, וכדי לעזור לילדים אפשר באמת לעשות את מה שאפשר לעשות לפני המשחק, בבחירת המשחק, כדי לעזור בעניין של הקושי, אפשר לראות מה אפשר לעשות עם משחקים
תוך כדי המשחק עצמו, איך זה יכול לעזור לנו להתגבר על הקשיים, ובאמת מה אנחנו יכולים לעשות אחרי המשחק. אז אנחנו יכולים ככה... בוא נעשה לפני המשחק, איך בוחרים פעילות? אוקיי. אוקיי, אז בעצם החלק של לפני המשחק, של איך אנחנו יכולים לעזור לילדים, באמת קשור לאיך בכלל לבחור משחק. איך אנחנו יכולים לדעת מה טוב לילדים שלנו, איזה משחקים טובים לילדים שלנו. אז קודם כל דיברנו בהתחלה על העניין הזה של טווח גילאים. אז אתה מתעסק המון בכל הנושאים האלה של כסף, ואיך משפחה יכולה לחסוך, ואיך משפחה יכולה להתנהל נכון כלכלית. אז האמת היא שזו הזדמנות מעולה להבין גם במקום הזה, כשאנחנו בוחרים, אם שמת לב, כל מה שהצעתי עד עכשיו היו דברים שלא עולים שקל. ובתקופה הזאת, כשאנשים באמת לפעמים צריכים להצטמצם, אז אפשר, עם יצירתיות אפשר להגיע למצב שאנחנו לא מייצרים הוצאות מאוד מאוד גדולות. אז באמת אנחנו יכולים לבחור משחק שיתאים לטווח רחב של גילאים, ואז אנחנו לא צריכים לקנות משחק לילד הקטן ולילד הבנוני ולילד היותר גדול, זאת אומרת אנחנו יכולים לעשות את זה. עוד טיפ מאוד חשוב שצריך לשים אליו לב, כשקונים משחקי קופסה כתוב גילאים, המשחק מתאים לגיל כזה כזה. האמת היא שצריך לשים לב מה השלב ההתפתחותי של הילד. כי אם אנחנו נקנה משחק שמתאים גילאית, אבל הוא לא מתאים לשלב ההתפתחותי של הילדים שלנו, אז זה לא יתאים, ואז קנינו משחק, אבל שוב, בזבזנו כסף כי זה לא מתאים. אז לשים לב אם המשחק מתאים לשלב ההתפתחותי של הילדים שלנו. לשים לב איזה מיומנויות, דווקא לא ללכת על המשחק שנראה לי הכי יפה בחנות, ולפעמים שמו אותו במקום, את המשחק הכי יקר במקום שהכי בולט לי לעין כדי שאני אקנה, אלא לשים לב איזה מיומנות אני רוצה לפתח, ולהתאים את המשחק למיומנויות שאנחנו רוצים לפתח אצל הילדים שלנו. לראות האם למשחק מסוים יש כמה דרגות קושי, ואז שוב, אני לא צריכה לקנות הרבה משחקים, אלא אני יכולה עם אותו משחק לעבור על כמה דרגות קושי. לשים לב שהמשחק הוא לא סגור מדי, זאת אומרת שיש בו גמישות, שיש בו שהוא מפתח יצירתיות. לראות שאפשר לשחק במשחק הזה לא פעם אחת. כי שוב, אני בכוונה לוקחת את זה למקום של הכסף, כי היום זה מקום ונקודה מאוד מאוד חשובה. אנחנו כבר קונים משחק, אז בוא נראה שאנחנו יכולים לשחק בו הרבה מאוד פעמים. וזה לא משחק שהילד שיחק פעם אחת ומשעמם לו ונגמר הסיפור. לראות בעיניי שההוראות הן קצרות וברורות, כי משחקים שעכשיו צריך ילדים היום, שוב, כמו שדיברנו על עניין הריכוז, אין להם סבלנות. אם המשחק הזה יש לו הוראות של שעה וחצי, איבדנו את הילדים עוד לפני שהתחלנו לשחק, ואנחנו יכולים לשים את הקופסה בצד, לראות שהוא עשוי מחומרים שלא מתקלקלים בקלות, שזה לא משחק שקנינו, ותוך 4 שניות המשחק נהרס, ובזה נגמר הסיפור, ולראות שהוא, אני גם אוהבת שהם משחקים ארוזים בצורה שהם לא תופסים לנו, אתה יודע, יש קופסאות... לא מלא אוויר, קופסאות מלאות אוויר. לגמרי, מוכרים לנו אוויר בתוך קופסה לגמרי. אני חייבת להגיד שכשאני ממציאה משחקים, יש עוד משהו שאני אוהבת לעשות. אני באמת אוהבת שיש הרבה פעמים כלל אחד, חוק אחד, שמאוד מאוד קצר, שאני יכולה להסביר את המשחק ב-20 שניות, ואתה יכול להתחיל לשחק. אני אוהבת שהמשחק יש בו הרבה דרגות קושי, כדי שבאמת אפשר לשחק איתו גם המון פעמים, אבל גם הוא מתאים לטווחים. ויש עוד משהו מדהים שאני אוהבת לעשות. אני חושבת שאנחנו, אם אמרנו שאנחנו המשאב הכי חשוב, אז אם משעמם לנו, הילדים רואים שמשעמם לנו, וגם אנחנו לא אוהבים לשחק משחקים שמשעממים לנו. אז אני תמיד אגיד שכשאני ממציאה משחק, זה יהיה משחק שהוא מעניין עבור ההורים, כמו שהוא מעניין עבור הילדים, כדי שבאמת שניהם יוכלו ליהנות במהלך המשחק ולא יסבלו. אז זה ככה מה קורה לפני המשחק. זה החלק של לפני. אוקיי. מה החשיבות והתרומה של משחק משותף במהלך המשחק? אז באמת, בזמן המשחק אנחנו צריכים לשים לב ש... אם כבר התיישבנו לשחק עם הילדים, אז זה הזמן האיכות המשמעותי שלנו איתם. זאת אומרת, זו הזדמנות של הילדים שלנו להכיר צדדים נוספים שלנו. אנחנו רוב הזמן במהלך היום מתפעלים. תעשה את זה, תכין את השיעורים, תעשה את המשימות שלך בבית, תעשה זה. זאת אומרת, אנחנו מאוד תפעוליים, והרבה פעמים לא נעים לומר, אנחנו עוברים לציווי. ומשחק זו איזושהי הזדמנות לראות גם לייצר מגע. גם לראות צדדים שלנו, שכמו שדיברנו קודם על זה שזה יותר נחמד ומשעשע, זה כיף, זה זמן של כיף, של צחוק, של הנאה, של חום, כל זה באמת נותן המון המון אנרגיה, וזה זמן מעולה ללמידה חווייתית, זאת אומרת אפילו המקומות האלה של לבחור, דיברת קודם על איך אתה מלמד דרך משחקים, אז אנחנו יכולים לבחור דברים שבאמת
מלמדים, זאת אומרת לבחור מה אנחנו רוצים ללמד, וללמד את זה דרך משחק, והדבר הכי חשוב בעיניי, משחק זו הזדמנות מעולה לחזק את הביטחון העצמי של הילדים, ולפרגן להם, לפרגן על הדרך, זאת אומרת, כמה נהניתי לשחק איתך, אתה חושב מאוד מאוד יפה, אתה מתקדם כל הזמן, זאת אומרת, לייצר פרגונים אמיתיים, ילדים מזהים כשאנחנו משחקים איתם במרכאות, אבל נמצאים בטלפון, אז להחליט שאם החלטנו שעכשיו יש לנו זמן איכות עם הילדים, אז הוא זמן איכות עם הילדים, זאת אומרת, אנחנו משחקים איתם, אנחנו לא נמצאים בטלפון, אנחנו עוזבים. אני באחת הפעמים אמרתי, במתכוון, אמרתי מזמן זה היה כששחקתי עם הבן שלי והיה טלפון, ואמרתי לו, לא, אני לא ענה, כי אני עכשיו בזמן יותר חשוב, אני בזמן איתך, ולכן אני לא ענה לטלפון. זאת אומרת, ממש להדגיש את זה, אני חושבת שהילדים גדלים, גובים ב-4 סנטימטר רק מהמשפט הזה. אז לנצל את הזמן הזה לפרגון, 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 זה בעיניי החלק הכי חשוב. זה ככה, זה מבחינתי. בסיפור ואחרי המשחק אז צריך לשים לב שיש באמת המון מסרים שאנחנו יכולים להעביר לילדים דרך משחקים. זאת אומרת, אפשר לדבר איתם על איך אנחנו צולחים את האתגרים. תראה, דיברנו קודם שזו תקופה עם המון המון אתגרים, וברגע שאנחנו מייצרים איזשהם עידודים נקודתיים ומלמדים אותם לנסות שוב ושוב, למרות שזה לא תמיד מצליח, להעריך את המצב ולראות איך התקדמנו, לראות האם אנחנו בכיוון לנכון, להסיק מסקנות בסוף משחק. ניסיתי, זה לא הצליח לי בהתחלה, אבל אם ניסיתי שוב ושוב, בסוף ראיתי שזה הצליח לי. להתמודד עם הבעיה הזאת, לראות, אנחנו נמצאים בתקופה של בעיות, של אתגרים, לא משנה איך נקרא להם, ואנחנו יכולים לנצל משחקים כדי באמת להעביר להם את המסר הזה. של לא תקלה. אותם? להעביר מסר בעצם. בדיוק, להעביר להם את המסרים האלה, לראות שלמידה יכולה להיות חוויה מענה. אפשר להעביר את זה למשל דרך משחקים כמו ארץ עיר אפילו, כמה למידה יש בארץ עיר, משחק עתיק ששיחקנו בו ואפשר לשחק אותו, אפשר להוסיף כל מיני קטגוריות, אבל זה באמת משהו שאפשר לשחק עם הילדים. אפשר להעביר באמת המון משחקים, גם בקורסים שלי אני מחדדת יותר איזה מסרים אפשר להעביר ודרך איזה משחקים, אבל לגמרי יש המון המון מסרים ששווה לדבר עליהם. זאת אומרת, שווה להגיד, הנה, ראית, חיכית בסבלנות לתורך, כי אנחנו כמה ילדים. היית צריך להתגבר על הצורך הזה להתפרץ. היית, דרך המשחק, ראית שלא תמיד הכל מצליח, אבל אנחנו יכולים להתקדם, אנחנו יכולים ללמוד, ולקחת את המסרים האלה אחרי זה, למה הם היו עושים בבית ספר, בלמידה, לקחת את זה למקומות האלה. אז זה באמת דברים שאנחנו יכולים להעביר שם, ויש באמת עוד המון מסרים שאפשר להעביר דרך משחקים, פשוט לבחור את המשחק לפי המסרים שאנחנו רוצים להעביר, להתאים מסרים למשחקים, כמו שאמרתי, בקורסים אני מעמיקה יותר בדברים האלה, אבל באמת בכללי, כהורה, תחליט איזה מסר אתה רוצה להעביר, ותתאים את המשחק למסרים האלה. זה מהבחינה הזאת. יש דרכים חדשות או מיוחדות שאפשר לעזור להורים בתקופת הקורונה? אז האמת היא שבאמת הקורונה זה זמן, כמו שאמרנו, שאנחנו כולנו נמצאים באיזה מקום של סיר לחץ, בוא נודה. אנחנו נמצאים כולנו בבית המון זמן, והרבה תקופות, אני לא יודעת אם סיימנו שעוד צפויים לנו עוד כמה כאלה, לא ברור עדיין, אבל באמת אנחנו, גם כשלא נמצאים בסגר, אז רוב הזמן נמצאים בבתים, ויש כל הזמן מוגבלויות על האם אפשר לנסוע, לאן אפשר לנסוע, כמה אנשים אפשר להיפגש, וכל הדברים האלה. אז אם פעם הייתי מעבירה חוגים של משחקי חשיבה ואסטרטגיות לפיתוח חשיבה באמת בכל מיני מרכזים, אז היום ככה באה לי מחשבה להעביר חוגים בזום, חוגים של הורים וילדים, ממש לעשות חוגים של הורים וילדים עם משחקים שלי בזום. גם את זה אמרתי קודם, אני מציעה בחום לכל מי שנמצא פה, פשוט להיכנס, להירשם לתפוצה שלי, זה בחינם, אני כל שבוע שולחת פעילויות ודברים שאפשר לעשות, ואז אני באמת גם יכולה לעדכן על הרצאות שאני עושה, שגם אין בחינם, על חוגים כאלה שיפתחו, אבל אני חושבת שבאמת לייצר, בכלל אני חושבת שכדאי לשנות את הפוקוס,
ולהסתכל על הקורונה הזאת כהזדמנות. דווקא לא לקחת את זה למקום של כמה זה קשה וכמה זה הכביד עלינו וכמה זה מסובך וכולי, אלא באמת לקחת את זה למקומות של, של איזה הזדמנויות יש לנו שם. ואיזה כיף לנו שיש לנו הזדמנויות. הרבה מאוד פעמים הורים מתלוננים על זה שהם עובדים מבוקר עד ערב מחוץ לבית ולא זוכים לראות את הילדים שלהם, ופתאום יש לנו הזדמנות לעשות זמן איכות עם הילדים. זאת אומרת, לקחת את זה למקומות האלה, ובאמת אני מבחינתי מנסה לייצר איזה שהם חיבורים כאלה, איך אנחנו יכולים לחזק את הקשר דווקא בתקופה הזאת, איך אנחנו יכולים לעשות פעילויות משותפות של הורים וילדים. בעיניי זו באמת הזדמנות מעולה לעשות את הדברים האלה. זה ככה... הזדמנויות זה תמיד עניין בעיני המסתכל. יש כאלה שרואים את ההזדמנויות, יש כאלה שפשוט לא רואים אותם. לגמרי, לגמרי. בגלל זה אני אומרת שאני חושבת שצריך לשנות את הפאזה, לשנות את הפוקוס. במקום להסתכל על כל הדברים שקשים, ויש דברים שקשים. אין ספק, זאת אומרת, זה לא פשוט. תקופה לא פשוטה, אבל במקום להיות עם הפוקוס לשם, בדיוק כמו שאתה אומר, להעביר את הפוקוס ולראות איזה דברים אנחנו יכולים לעשות, ומה אנחנו יכולים לקחת. בסוף, מה יישאר לנו? אנחנו בעוד 10 שנים נסתכל על התקופה הזאת, כי מתישהו תיגמר, ולראות מה עשינו, האם לקחנו אותה רק למקומות של כמה היה לנו קשה, או לקחנו ממנה וגם אמרנו, אוקיי, הרווחנו זמן עם הילדים, הצלחנו לחזק, אגב, הצלחנו לקחת אחריות, אנחנו, כל הזמן האחריות היא על בית ספר, ואיכשהו אנחנו יכולים לקחת את המקום הזה, או על הגן, לא משנה, על כל מערכת החינוך, באשר היא, ואיכשהו יש לנו פה הזדמנות לקחת קצת אחריות ולהגיד, יש לי הזדמנות להעביר את הערכים שלי שאני רוצה כהורה שחשובים לי כהורה, את הכישורים שחשובים לי. אני באמת באמת חושבת שמשפחה שלא תשכיל לקחת את התקופה הזאת כדי לחזק את היצירתיות, את הריכוז ואת הגמישות המחשבתית של הילדים שלה, פספסה פה הזדמנות ענקית, כי בסוף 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 זה תקופה שרובוטים כבר לא צריך, אנחנו באמת צריכים ילדים שאלה הכישורים שלהם, וזה מה שיקח אותם לעתיד היום. אתה יודע, יש, זה מצחיק, כי יש כל כך הרבה מקצועות שלא היו פעם, ופתאום מתחילים להיווצר בתקופה הזאת, ובאמת רק הגמישות המחשבתית הזאת, זה הדברים שילדים יצטרכו לקחת קדימה, וזו באמת הזדמנות מעולה שלנו כהורים לפתח את הדברים האלה אצלם. וואו, מלא תוכן נחת לנו, החזרת אותנו למשחקי הקופסה, שזה בכלל דבר חשוב. כן, לגמרי, לגמרי, לגמרי. לגמרי. אני רק אספר כי אני ממש מתרגשת, ואני ככה ירא לחלקית השנייה, ובאמת אגיד שאני ככה, אני מתרגשת, כי זה מה שהראיתי, זה ככה הבייבי החדש שנולד ממש בתקופה הזאת. הוא עוד אפילו לא יצא, אנחנו עובדים על זה, התיק כבר קיים, אבל עובדים על זה, וכן, זו תקופה שבאמת אפשר לקחת אותה למקומות של יצירה, אז הנה דוגמאות לדברים שככה, שאפשר לקחת ליצירת הסיפור הזה, זה לדוגמה משחק שיפתח את הזיכרון ואת החשיבה, אז באמת אפשר לקחת את התקופה הזאת גם לדברים טובים, לנצל אותה לדברים טובים, אז כדאי וממליצה לכולם להיות במקום הזה, באמת, של לקחת את החשיבה לשם, את הפוקוס כמו שאתה אומר. יופי. גלית גולדנברג, המנכ"לית של מוח, משחקים וחשיבה מחוץ לקופסה, הרבה הרבה תודה. אני באמת מקווה שהטרנד הזה ימשיך, של החזרה לקופסה, מה שנקרא, להיכנס לקופסה. לגמרי, לגמרי. לגמרי, לגמרי, באמת כדאי, כי באמת לשם העולם הולך. זאת אומרת, אלה הכישורים שצריך אותם, וזה באמת רק לשם. אני אגיד שוב שכל מי שרוצה מוזמן לחפש אותי, גוגל, כל דרך אחרת. ולהתחבר. תודה רבה. הרבה תודה.